אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, התכנסנו כאן לרגל אירוע שבכל מדינה מתוקנת היה טריוויאלי. אדם שחותר נגד מדינתו, שמשתף פעולה עם שונאיה, מרביץ לשוטריה ומשפיל את חייליה, מקומו יכול להיות במקומות שונים, מהכלא ועד עזה, בטח שלא בבית המחוקקים. זו לא גזענות, זו לא התנכלות, זו התגוננות בסיסית מפני אויב מבית ושמירה על הכבוד הלאומי שכל כך חשוב לנו בימים אלה. אבל מה שמדהים לראות זה לאו דווקא את המקרה הספציפי שלו כגייס חמישי, אלא לראות לאיזה עוד נקודת שפל תגיע האופוזיציה, או למי שיותר נוח, קואליציית הריפוי עד לפני שנה תמימה. הרי במסגרת מצעד האבסורד, מי שמקדם את הצעת החוק לפסילתו של אדון כסיף, זו מפלגתו של שר האוצר בממשלה הקודמת. מי שבורחים מההצבעה אלה לא פחות מאשר הטוענים כעת לרשות הממשלה. והרי מה הסיפור? מה מסע הצביעות שאנחנו עדים לו? הם כולם עשו את כל ההכנות לקראת ממשלה עתידית בשותפות עם כסיף וחבריו. הם אלה שעלו מדרגה ושכנעו אותם להתפצל מבלד ועל מנת, ואני מצטטת, שזה יעבור בגרון לציבור הרלב. מה זה ציבור הרלב? ציבור הרק לא ביבי. זאת אומרת, לפיד ושוט לא באמת יודעים איך לצאת מהפלונטר הזה. הרי זה בעצם השינוי שהם דיברו עליו. זו האלטרנטיבה שצועקים עליה, בחירות עכשיו, בחירות עכשיו. רק לא באמת אומרים את זה בשום מקום. שהרי מבחינתם האויב זה נתניהו. לא כסיף ולא סינואר. כסיף וסינואר, כמו אחרים, בשל שנאת נתניהו, מבקשים לעצור את המלחמה, כל אחד במילותיו המכובסות שלו, בדיוק כמו שהם צועקים דמוקרטיה, ככה הם מאמינים בזכויות אדם ושחרור חטופים. מבחינתם, כסיף הוא שותף לגיטימי, והמחנה הלאומי הוא מצביעיו לא. למה? כי אנחנו קיצוניים ומשיחיים, והם הליברלים, הדמוקרטים, שמגנים על כסיף מפנינו, הגזענים והקיצוניים. אז עכשיו, תקשיב טוב, אדון גייס 50, מר כסיף, לא אתה ולא השותפים שלך, שמגנים עליך מבית ומבחוץ, מזיזים לנו כהוא זה. הממשלה הזו לא מגמגמת לגביך, אתה יכול להמשיך לחלום שנסיים את הלחימה ללא ניצחון. אנחנו לא מתביישים לומר שאנחנו רוצים לראות את חיילי צהל הגיבורים והקדושים שלנו תופסים את סינואר והמחבלים שלו באוזניים וגוררים אותם בכל הרצועה בדרך למרתפי שבס, אבל שבס של בן גביר, לא של בר-לב או מיכאלי, או במקרה הכי טוב לארון קבורה כזה או אחר. אני אישית גאה בהריסות של עזה, ושכל תינוק, גם עוד 80 שנה מהיום, יספר לנכדיו מה עשו היהודים שרצחו להם משפחות, אנסו אותם וחטפו להם אזרחים. אתה והחברים שלך יכולים לחלום שנאפשר לכם לבנות ממשלה, כי אם אתם חושבים שהפרס על שחיטת יהודים, אונס נשים, עריפת ראשים וחטיפת אזרחים יהיה לקבל לשבת בממשלת שינוי, אתה חולם. תצעקו עד מחר, שלום עכשיו ובחירות עכשיו, מקפלן ועד עד עזה שישמעו אתכם. לנו יש משימה, אני מסיימת. והדבר האחרון שניתן לכם הוא שאופר כסיף יעלה להר הבית עם דגל פלסטין וסינואר יהיה שר הביטחון של המדינה הפלסטינית כמו אחיו ערפאת. לא יונה ולא עלה של זית, רק חרב לערוף לסינואר את הראש. זה מה שהוא יקבל מאיתנו. תודה רבה. אני יכולה עוד משפט קטן, תודה. באמת, משפט שאני רוצה להגיד, בנימה אישית, אני רוצה לשאול את חבר הכנסת פורר, אדוני היושב ראש. אני ראיתי את כל המאמצים שלו בשבועיים האחרונים, להתקשר לכולם בגוש השינוי שלו, עם החברים שלו מהגוש, כדי שיצביעו בעד הדחתו של הגייס החמישי אופר כסיף. עכשיו, עזוב רגע חבר הכנסת פורר את כל המשחקים, את האופוזיציה, את הקואליציה, את כל הפוליטיקה. אם אתה באמת מאמין שכסיף לא צריך לשבת בממשלה, איך אתם רוצים לבנות ממשלה עם השותפים האלה מגוש הריפוי? זה נראה לך נורמלי באמת שאזרחי מדינת ישראל ישבו ויראו את הדבר הזה? הרי אנחנו בלי משחקים מצביעים בעד, אבל לכם זה נראה ריפוי הגוש הזה? זה באמת חומר למחשבה. תודה רבה.